זה דמותו של הבלש, והאם זה מרמז על הבאות? האיסורים הקטנים שם באופן כרגע נראה
מבקשת את המשמרת. אנה החליטה שהיא עוד לא מספיק מלאה חול, צריכה למלא את החסר. רובי תלחץ אתמול? כן. נכון אלמה, בתוך האוזן עוד אין חול? אה, הייתה חת... היא סך הכל מנקה את המחצלת, אנחנו לא הבנו נכון. זהו, מעבריר? יפה. תודה. בוא רובי, בוא. לימור התחיל את התה בבקשה. בוא רובי. פיתחה את החידה. שזה צריך לבוא
איזה יופי! מי גאה!